עמק דותן. אין פה כלום. הגעתי לזמן הנכון, הם אמורים להיות פה איפשהו. אצילו! לא אומר עוד שום מילה רע לאבא, מבטיח. הנה אתם! אתם עכשיו זרקתם אותו. כן, זרקנו. וזה הדבר הכי נכון שעשיתי בחיים. אצילו! אצילו! הוא נשמע לך מסכן גדול, אה? הקורבן האולטימטיבי. אם לא היינו עושים את זה עכשיו, תוך כמה שנים זה היה הפוך. איך אתה יודע? איך אני יודע? הוא בעצמו אמר לי. חלמתי בלילה שהאלומות שלכם משתחוות לאלומה שלי. חלמתי בלילה שהשמש, הירח וכוכבים משתחווים לי. אתה יכול להביא לי רגע מהזאטר שמה? עכשיו, למראית עין, הוא הדבר הכי צנוע שיש, נכון? הרי מה הוא רוצה? שלום, רק שלום. להיות בסדר עם הרומאים, להיות בסדר עם היהודים, להציל את החכמים, להציל מה שאפשר. ובאופן אישי, גם לי נשבר הלב. סך הכל זה אח שלי, כן. אבל אם אתה חושב לטווח הארוך, הבן אדם הזה, שלוקח את הסמכות לידיים, עלול להביא לחורבן. לא רק של המקדש, של הצביון היהודי לנצח. צריך לקחת אותו, לזרוק אותו, לשרוף לו את האוכל, שלא תהיה לו ברירה. אז בעצם אתה אומר שלא רצית לעשות את זה. נו ודאי שלא, נאלצתי. מי שרוצה למסור את האח שלו, את עצמו ושרו על הפריץ הגוי, אבל השיגון גדלוס הזה עשה את עצמו אבוד אזור עם אמש. יש לו מאמינים, הם כמו קאט. הוא אומר להם מתי לקום, מתי לישון, מתי להתפלל, עם מי להתחתן. בניגוד אפילו להלוכה פסוקה. אתה יכול להביא לי קצת מההרן שם? זה לא חשוב, אז תביא את הפינג'אן. תחזור אחריי. התותח שירה במי שמטרפד את ריבונות ישראל, הוא תותח קדוש. נו, תעצום עיניים, נו. יופי, תחזור אחריי. התותח שירה באלטלנה הוא תותח קדוש. התותח שירה באלטלנה הוא תותח. כשאח שלך אומר לישון הקוידש, זה לישון ככל הלשון אויס, וארץ הקודש זה ארץ ככל הארץ אויס, ועום ישראל זה לאום ככל הגויים. ואת גדוח גזון אשר רבייני, היא ארגול שישראהו, והיא שסוחי וישת קריבה. אוי, ציונים. תגיד, נשאר שם מהקוגל? שנייה, אני אבדוק. מהצד שלך זה קל להיות יפה נפש, אבל אני שופך את הדם שלי בשביל הפרזיט הזה. הוא גם הוציא את דיבתנו רעה, אתה מבין? למה הוא יותר טהור מאיתנו? למה הוא שווה יותר מאיתנו בגלל שהוא לומד תורה? אגב, יש דיבור, עדיין לא מדברים על זה בכל, כן? אבל יש דיבור שהוא מפיץ מחלות. הצילו, אחי! הצילו! נאי, אני הולך לראות מה איתו. יוסף, תושיט יד! והדובדבן שבקצפת, הוא טוען שהוא המשיח! הוא המשיח, אתה קולט מה אני אומר לך על המשוגע הזה? עכשיו תשאל, מי אני? מי אתה? אני החמור! החמור של המשיח! ועכשיו אני צריך לשלוח חיילים כדי לשמור על הבית ההזוי של ההזוי המשיחי הזה. יוסף, יוסף, תושיט יד! מה אתה חושב שאתה עושה? אם אתה נותן לו לנצח, הפעם הלכה המדינה. הוא היה זורק אותי לשם. הוא השתלט על תקשורת, על בתי המשפט. הוא רוצה תחבורה ציבורית בשבת, נישואים אזרחיים, פירוק יישובים. הוא רוצה לפרק לגמרי את הרעיון של משפחה, אתה קולט? אתה גנבת לי את המדינה. אתה גנבת לי את המדינה. אין לך מוסר. לך אין. לי אין מוסר, אתה מבין? אתה קולט כמה שהוא מסוכן? טוב, מה אתה מתכוון לעשות איתו? וואלה, לא יודע. אם אני אשאיר אותו פה, הוא יכול... למות. לא, חס ושלום, אחי! אבל במצב הזה זה או אני או הוא. אתה מבין? אני מבין. כי מי שמסתכל מהצד, יכול לחשוב שזה מלחמת אחים, אתה מבין? אני מבין. אתה מבין, זה ממש... אתה מבין? אני מבין. מה אתה לא מבין? אני לא מבין איך אתה יכול להמשיך לאכול.